לפני חודשיים הודיע היועץ המשפטי לממשלה הפומבית כי הוא וממלא מקום פרקליט המדינה נחושים לעבוד בשיתוף פעולה למען קידום שלטון החוק במדינה. המציאות הייתה אחרת, ואמש הכל התפרץ. בכירי הנהלת הפרקליטות, רובם המכריע, הבהירו במכתב לדן אלדד הבוקר שאין להם ספק מי צודק בקרב בינו לבין היועץ המשפטי לממשלה. אנו מזועזעים מכך שבמקום להתייחס לטענות לגופן, בחרת להטיל רפש ביועץ המשפטי לממשלה ובמניעיו להתנגד להערכת המינוי שלך. אנו שווים ומביעים את תמיכתנו ביועץ המשפטי לממשלה ומגנים בכל תוקף את אופן התנהלותך, אשר מקומה לא יכירנו בארגון שחרט על דגלו ערכים של יושר אמת ושמירה על לשון החוק. כשהכפופים לפרקליט המדינה ישירות מנהלי המחלקות פרקליטי המחוז והממונה עליו היועץ, כולם אומרים שיש בעיה ניהולית ומקצועית, ערכית ומוסרית, אז לציבור יש בעיה, לפרקליטות יש בעיה, ויש שניים שמרוצים, וזה שר המשפטים שמינה אותו, והנאשם נתניהו שמינה אותו. רגע לפני שכהונתו מסתיימת, ומבחינת החוק היבש הסמכות לעריכה היא של שר המשפטים, הסביר היועץ המשפטי לממשלה מדוע יש מניעה משפטית להעריך את כהונת ממלא המקום, בפרט אם מדובר באלדד. תפקודו, כתב, לקוי מבחינה ערכית, ניהולית ומקצועית. אלדד האשים בתגובה, היועץ כתב כך כי בדקתי חומרים בקשר לתיק הרפז. אין לי ספק באשר למניעים לבחירה בניסוח האלים והמסולף כלפיי. מהיום הראשון עשה מנדלבליט כל דבר אפשרי על מנת לחבל בעבודתי. בסביבת היועץ המשפטי לממשלה הבהירו שדברי אלדד הם שקר וחזב. מיד לאחר שהוא נבחר לתפקיד והתחיל למלא אותו, פועל בדרך שמאוד משפיעה על תוצאת הבחירות. זאת אומרת, על מגש של כסף הוא הגיש את התמורה המלאה למי שבחר אותו. בסביבת היועץ אמרו, מנדלבליט נתן לאלדד צ'אנס אמיתי, למרות שחשב שלא היה הבחירה הנכונה, ואלדד לא הפסיק לפעול מאחורי גבו. הוא הסתיר שידע מאוחנה שכהונתו תוארך, הוא ביטל ביקור עם היועץ בפרקליטות וקבע ביקור חדש עם השר אוחנה בלי ידיעת היועץ. בסביבת ממלא מקום פרקליט המדינה אמרו, הטענות פוגעות, לא היה דבר שהוסתר, כל הפגישות עם השר היו מתועדות בנוכחות גורמים נוספים, לא היה עניין פוליטי ולא שיח על תיקים. והפעם, בניגוד לפעמים הקודמות, לא נראה שהדברים הסתיימו בשיחת פיוס בין השניים.